לפני הסרט, הדבר הזה לילדים מבני 7 עד גיל 14. מגיל 7 ומעלה. מגיל 7 ומעלה אסור פחות. כי זה... לא כדאי לכם. הסרט יהיה ממש קצת. אז חוזרים לפאוזה והנה זה התחיל. שלום כולם, איתכם אדם וזה הדוד. אני הצלם בעצם, אז יאללה נתחיל. שתדעו לכם זה דבר שיאללה מתחילים, זה יהיה ממש קצת אני אומר לכם. תסתכלו, אני... טוב דוד. אוי, תעשה פאוזה. אני אעשה פאוזה קלה, כשזה יתחיל אני אעשה. לא! חזרנו מהפעם. טוב, חזרנו, התחלנו. יאללה, וזה גיבור. גיבור קקי יותר נכון. כן, בבא. עוד קקי רוצים. רוצה עוד קקי? קבל. פוך, עוד קקי בסריח. קבל. אוללה, ביצים. קבל את זה אם בא לך שוקולד. אוללה. עכשיו יקרה דבר עוד אחד, שזה פלוצי. בבא. זה פצצת אטום. עכשיו יהיה את הפצצת האטום האמיתית. תסתכלו, לזה אנחנו קוראים פצצת אטום אמיתית לגמרי. תסתכלו. זה זומבי נראה לי. לא, באמת, נראה לי זה זומבי. שנייה, מה זה? בבא. הוא התעצבן, הוא זר, ביי. הוא התעצבן. עכשיו, בבא. 1 ו2. זהו. עכשיו, בו. בי. איך אני מרחם על הבן אדם? זה אני הגיבור. עכשיו אתה הולך למות, יא זהו, ביי. וואו. רוצים לראות מה זה וואו? עכשיו תסתכלו מה זה וואו. נו, תעשה את המכה הסופית. נו, זה המכה הסופית. זה? היה עוד מכה סופית. לא, זהו. זוכר את הקקי הגדול הזה? נו, זה עכשיו יהיה. נו, ואחר כך כשהוא נתקע בתוך הקקי? נו, כן, עכשיו זה יהיה. עכשיו? ומתי? שתדעו לכם, אני אקרא לסרט הזה קקי מצוחצח היטב. הנה הסוף, מכת הניצחון, עכשיו תסתכלו מה זה יהיה. מי שרוצה שאני אכין לו דבר כזה, אני יכול להכין לו את זה. ועכשיו פתאום נתקע. עכשיו הוא נתקע, תסתכלו. אוי, מה קרה? נתקעתי בתוך הקקי. אוי, קקי שלי. טוב, יוצאים לפאוזה קצרה. טוב, אז איתכם היה דוד ואדם. איתכם היה דוד ואדם והיום. וסיימנו להיום. אני אומר לכם, אני אקרא לו פשוט קקי מצוחצח היטב. סתם. אני אקרא לו גיבור הקקי בהתגלותו. צודק. אז יאללה. ביי לכולם, איתכם היה אדם ודוד. всем удачи, всем пока. אמרתי את זה ברוסית. זהו.